חברים וברוכים הבאים לעוד סרטון חדש, והיום אנחנו כאן במה אתה מעדיף. אז בית קרקע או פנטהאוז? ברור שפנטהאוז. ו41% ET. מה אתה מעדיף? לאכול אמא של חבר, לאכול את חיית המחמד שלך. קודם כל זה די פסיכופתי, כאילו לאכול את אמא של חבר שלך או לאכול את חיית המחמד שלך. הייתי אומר לאכול את חיית המחמד, אבל אני לא מבין. 60% נגדי, what the fuck. בשר בקר, בשר עוף, אני אמרתי את שלי. טלפון על רטט, טלפון על שטק. רטט, כי צריך לשמוע, עיניים כחולות, כמובן, יש לי עיניים כחולות. מה אתה מעדיף, למות מירייה או... כן, להמשיך. מה אתה מעדיף, אתה יכולת לעבור ממקום למקום או לחזור בזמן? זה כאילו... זה די תלוי. אם אני הייתי יכול לשנות משהו בעבר, יש לי טונות דברים לעשות את זה, אבל זה גם ישנה לי את העתיד. אז אם אני יכול, אני מעדיף את זה, כן, 51% איתי, כן. מה אתה מעדיף? תות או דובדבן? תות. למה לא? להיות שד? לא. סתם כוחות אש, מה זה החרא הזה? אני הייתי אומר לכם להיות רוח, לעבור דרך קירות, לשנות את הגוף, להפוך לחפצים, מה שאתם רוצים. ו68% ET, קדימה. מה אתה מעדיף? יגואר או פרארי? פרארי 70% כמובן. מה אתה מעדיף? להיות שתיין או מעשן כבד? שתיין. כי לעשן זה לא טוב, וגם שתיין לא, אבל מה לעשות? מה אתה מעדיף? לדבר רק ברוסית או ביידיש? אני הייתי אומר ביידיש, ו27% איתי. מה אתה מעדיף? אוכל תימני או אוכל מרוקאי? מרוקאי. חד משמעית מרוקאי. מה אתה מעדיף? לגור בבית עם הרבה מאוד רהיטים או לגור בבית ללא רהיטים? רהיטים זה כולל טלוויזיה, פלייסטיישן, טלפון, ניטנדו, פופין, כן, צריך את זה. ו67% איתי, 86, סליחה. מה אתה מעדיף? לבלות יום עם ג'סטין ביבר או לבלות יום עם מיילי סיירוס? מיילי סיירוס, נראה לי. ג'סטין ביבר הוא גודל די פידידי, אז לא תודה. מה אתה מעדיף? לחיות בעולם בלי אינטרנט, לחיות לעולם ללא בשר? מה זה לא לעולם ללא בשר? כן, אנשים, מי שבחר ללא בשר הוא לא שפוי. מה אתה מעדיף? ללכת בלי מכנסיים או ללכת ללא שיער? אם זה בלי תחתונים אז לא. לא. אני יודע כבר מה יהיה, כי ללכת ללא שיער לחודש שלם יצביעו יותר בטוח. אני אמרתי לכם. אבל ללכת בלי מכנסיים לחודש שלם זה עוד בסדר. אם אתה לא יוצא מהבית. מה אתה מעדיף? חדר גדול ובית קטן? יהיה לך בית גדול וחדר קטן. שתבינו שזה אותה שאלה. בית גדול וחדר קטן, חדר גדול ובית קטן. כן. אני מעדיף כמו שאני מעדיף. מה אתה מעדיף? אני אמרתי את שלי. להיות מוקף בחברים מזויפים, להיות מוקף בשתי חברי אמת. זה הכי טוב. חברים מזויפים שילכו להתאבד. לא אכפת לי. מה אתה מעדיף? בשרי או חלבי? בשרי. חד משמעית. שתייה מוגזת, שתייה רגילה, אני לא שותה מוגז כמעט. לשתות כוס מלאה במי מלח. לשתות כוס של מים עם מלח. למה שאני אשתה פיפי? what the fuck? מה אתה מעדיף? לשיר? מה זה לנגן? זה כלום. תפוז, כי לימון זה לא. להיות גבר רצח, להיות אישה. גבר רצח. כן, אני בן. מה אתה מעדיף? שיהיו לך כיסאות נוחים יותר בכיתה? תקשיבו, מי שלא בוחר מזגן הוא באמת מטומטם, כי מזגן זה דבר שתמיד מתקלקל בכיתה. כיסאות זה לא משהו שהוא מפריע. למי שכן מפריע, בעיה שלו, אני הולך עם 43%. מה אתה מעדיף? למות מקור או למות מחום? למות מקור, עדיף. כן, מחום אתה תמות מהר יותר. שוקולד לבן? מה איכס השוקולד מריר? איכס, אני אומר את זה כי זה לא התקלח אף פעם. כן,
מתמטית ואמונות תמילות התבררו כנכונות, האמונות תפילות כן, 29% איתי. לקבל 20 מיליון שקלים אך תהיה חייב לבזבז אותם תוך שנה. לקבל 2 מיליון שקלים תוכל לדבר. אני אמרתי את שלי, אני לא יודע מי הצביע את החלק הזה, הוא מטומטם. מה אתה מעדיף? לעולם לא לעמוד, לעולם לא לשבת. לעולם לא לעמוד. לעולם לא לשבת זה קקה. להיות ניצול מהתרסקות מטוס, ניצול מטביעת ספינה. תקשיבו, התרסקות מטוס יותר מסוכן מטביעת ספינה, אז נראה לי אני אלך על זה, 32% איתי. אוי ואבוי. מה אתה מעדיף? פלנדמן או נסטילה? פלנדמן. מה זה? אני לא מבין. נסטלה. לאחל על ידי דוב, לאחל על ידי תנין. דוב. הוא חמוד. אני יודע לשבת על אסלה קרה, לשבת על אסלה חמה. אסלה חמה. למה 30? וואטף. אסלה קרה זה לא כיף. זה לא כיף. תאמינו לי. זה לא כיף. פלאפל. מי שהצביע שווארמה כל הכבוד לו. אני אומר את זה כי גם זה טוב. שלא יהיו לך ידיים או לא שיניים. ידיים. שיניים אתה לא תוכל לדבר, אז כאילו למה? קטשופ אוסם, קטשופ אוסם. הכי טעים לי. לקרוא ספר. לקרוא עיתון זה לא הדור של היום באמת. מה אתה מעדיף? כלב או חתול? ברור שכלב. כלב זה החיה הכי טובה לאדם. להיות כלב בודד, להיות חתול ברחוב. להיות כלב בודד. תקשיב, להיות חתול ברחוב זה קשה. לשמוע תמיד את אותו שיר, לראות תמיד את אותו סרט. לשמוע את אותו שיר, סרט זה יותר מדי ארוך. מה אתה מעדיף? אני מעדיף את זה. אוי, לא, בטעות, פאקינג שיט. לא משנה. לחיות לעולם בלי אינטרנט זה גם לא טוב, אבל יש בחלב, יש מלא אוכל בחלב, אז תזכרו את זה. ללקט קצבה של הומלס, להיות הומלס לחודשיים. כן, עדיף את זה מאשר להיות הומלס. מה אתה מעדיף? להיות תלמיד למשך כל החיים שלך, להיות מורה, תלמידים לא מרוויחים שקל בתחת. מה אתה מעדיף? בית קטן בים? בית גדול בעיר. אני לוקח את הכי פשוט באמת. ניו יורק או וושינגטון? ברור שניו יורק. מה זה קקה הזה? לאכול קקי מחוסה שוקולד, לאכול שוקולד מחוסה בקקי. לא זה ולא, זה את האמת, אני מעביר שאלה. עניתי. מה אתה מעדיף? את היכולת לעבור דרך קירות? היכולת לטייל בזמן. כן. תקשיבו, זה כיף לעשות סקאמים למישהו. שמישהו יעקוב אחריך כל היום, שמישהו יבהה בך כל הלילה. כן. כי זה יותר מדי קרינג' ומפחיד. לראות טלוויזיה, או להיות במחשב. ברור שלא רוצה. כולם יאהבו אותך, אך תפסיד בהכל, כולם יסתום לך. כן, זה. לפגוש שדון רצחני ביער, לפגוש שדים בחדר שלך באמצע הלילה, כן, זה. לנסוע באוטובוס, לנסוע ברכבת, בחיים לא עשיתי את זה. להפסיק להשתמש בטלוויזיה, שריתך להפסיק להשתמש במחשב. טלוויזיה אי אפשר בלי זה. פוקימון. אני מאוד אוהב דיג'ימון. אני חולה דיג'ימון. גדלתי על דיג'ימון, אבל יותר על פוקימון, באמת. GTA או Call of Duty. GTA. לבלט יום בקניון סבתא, להפליץ לה את חברה שלך בזמן שאתם רואים סרט. את זה כן, סבתא גם קונה הכל. להשתתף בכדורגל נשים או בלט ריקוד. ברור שכדורגל נשים. אבל אני אתן לזה הרגע. פיצה בלי זיתים, לא טעים. לגור כן, בחול, יותר טוב מישראל, אתם יודעים. לאכול 10 ארוחות בכל יום, לאכול ארוחה אחת בלבד כל היום. אם אני אוכל 10 ארוחות, אני אהיה שמן. אז לאכול ארוחה אחת בלבד בכל יום זה הכי טוב. לדעת הכל ולמות מחר, כן, זה. טוב, מקווה שנהנתם מהסרטון. תודה לכם ויאללה ביי.